אז ספרי לי אולי על אבא קודם, איך קראו לו? לאבי קראו יונה, יונה בלבול. אבי היה אחד משמונה ילדים במשפחה, אבל הם התייתמו בגיל מאוד צעיר. ויש סברה שסבי בנה בית והוא, לא סבי, זאת אומרת, אבא שלו, כן, סבי, בנה בית והוא נפל מפיגום, והוא לא יודעים בדיוק, או שהוא נפל מהגג, לא יודעים בדיוק למה, אבל הם התייתמו בגיל מאוד צעיר, ואבי תפס את המושכות. הוא למד באליאנס, הוא היה בערך בן 16, בערך. צעיר. כן. ודווקא את החנות שלו קיבל הדוד הבכור, הם היו צורפים. אבל אבי למד באליאנס, והוא לבד פתח בית ספר, הם היו מלמדים עברית. זה היה יותר בית ספר עד כיתה ג' כמו שאני יודעת, והרבה מילדי היהודים באו לשם. היה לו מנהל פדגוגי, והוא היה... זאת אומרת, זה לא היה בית ספר יהודי? זה לא היה בית ספר במלוא מובן המילה. היה שם עד כיתה ג' ובחופשים כולם, כל הילדי היהודים, הרבה מילדי היהודים באו ללמוד שם. וחלק מהמורים היו מהמשפחה, וחלק היו באמת מורים. זה לא היה איזה בית ספר ענק. ואני יודעת רק ממחקר שאני עשיתי, שבן דודי אמר, לא, היה לו מנהל פדגוגי שהוא ניהל את זה. Okay. את הבית ספר. ואחר כך אבי למד גם, הוא עבד באיזו חברה גדולה ליבוא רכבים או חילוף או משהו כזה. למד את הזה ויצא לעצמאות. הוא פתח חנמות לחלקי חילוף. מאחר ואסור להם היה לסחור, אז הוא לקח שותף ערבי. והעסק סגסג והיינו משפחה עמידה. אוקיי.